פרק ט'. ומלכת שבא שמעה את שמע שלמה, ותבוא לנסות את שלמה בחידות בירושלים, בחיל כבד מאוד, וגמלים נוסעים בסמים וזהב לרוב, ואבן יקרה. ותבוא אל שלמה, ותדבר עמו את כל אשר היה עם לבבה. ויגד לה שלמה את כל דבריה, ולא נעלם דבר משלמה אשר לא הגיד לה. ותרם מלכת שבא את חוכמת שלמה, והבית אשר בנה, ומאכל שולחנו, ומושב עבדיו, ומעמד משרתיו, ומלבושיהם, ומשכב ומלבושיהם, ועלייתו, אשר יעלה בית אדוני, ולא היה עוד בה רוח. ותאמר אל המלך, אמת הדבר, אשר שמעתי בארצי, על דבריך ועל חוכמתך. ולא האמנתי לדבריהם, עד אשר באתי ותראינה עיני, והנה לא הוגד לי חצי מרבית חוכמתך, יספת על השמועה אשר שמעתי. אשרי אנשיך ואשרי עבדיך אלה, העומדים לפניך תמיד, ושומעים את חוכמתך. יהי אדוני אלוהיך ברוך, אשר חפץ בך, לתתך על כסאו למלך, לאדוני אלוהיך, באהבת אלוהיך את ישראל, להעמידו לעולם. ויתנך עליהם למלך, לעשות משפט וצדקה. ותיתן למלך 120 כיכר זהב ובשמים, לרוב מאוד, ואבן יקרה, ולא היה כבושם ההוא, אשר נתנה מלכת שבא למלך שלמה. וגם עבדי חורם ועבדי שלמה, אשר הביאו זהב מאופיר, הביאו עצי אלגומים ואבן יקרה. ויעש המלך את עצי האלגומים, מסילות לבית אדוני ולבית המלך, וכינורות ונבלים לשרים, ולא נראו כהם לפנים בארץ יהודה. והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה, מלבד אשר הביאה אל המלך, ותהפוך ותלך לארצה היא ועבדיה. ויהי משקל הזהב אשר בא לשלמה בשנה אחת 666 כיכרי זהב, לבד מאנשי התרים והסוחרים מביאים, וכל מלכי ערב ופחות הארץ מביאים זהב וכסף לשלמה. ויעש המלך שלמה 200 צינה זהב שחוט, 600 זהב שחוט יעלה על הצינה האחת, ו300 מגינים זהב שחוט, 300 זהב יעלה על המגן האחת, ויתנם המלך בבית יער הלבנון. ויעש המלך כיסא שן גדול, ויצפהו זהב טהור, ו6 מעלות לכיסא, וכבש בזהב לכיסא מאוחזים, וידות מזה ומזה על מקום השבת, ו2 אריות עומדים אצל הידות, ו12 אריות עומדים שם על 6 המעלות מזה ומזה, לא נעשה כן לכל ממלכה. וכל כלי משקה המלך שלמה זהב, וכל כלי בית יער הלבנון זהב סגור, אין כסף נחשב בימי שלמה למאומה. כי אוניות למלך הולכות תרשיש, עם עבדי חורם אחת לשלוש שנים תבונה אוניות תרשיש, נושאות זהב וכסף, שנהבים וקופים ותוקיים. ויגדל המלך שלמה מכל מלכי הארץ לעושר וחוכמה. וכל מלכי הארץ מבקשים את פני שלמה לשמוע את חוכמתו אשר נתן האלוהים בלבו. והם מביאים איש מנחתו כלי כסף וכלי זהב וסלמות נשק ובשמים, סוסים ופרדים, דבר שנה בשנה. ויהי לשלמה 4,000 אוריות, סוסים ומרכבות, ו12,000 פרשים. וימניחם בערי הרכב, ועם המלך בירושלים. ויהי מושל בכל המלכים, מן הנהר ועד ארץ פלשתים, ועד גבול מצרים. וייתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, ואת הארזים נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב. ומוציאים סוסים ממצרים לשלמה ומכל הארצות. ושאר דברי שלמה הראשונים והאחרונים, הלא הם כתובים על דברי נתן הנביא, ועל נבואת אחיה השילוני, ובחזות יעדו החוזה, על ירבעם בן נבט. וימלוך שלמה בירושלים, על כל ישראל 40 שנה. וישכב שלמה עם אבותיו, ויקברוהו בעיר דוד אביו, וימלוך רחבעם בנו תחתיו.